הרבה פעמים באקסל יש לי רשימות מהסוג הזה, או מאוד ארוכות או מאוד רחבות שחורגות לי מהמסך, וכשאני אתחיל לטייל פה כלפי מטה, אני מטייל כלפי מטה, אז אני כבר לא יודע אם זה ציון הקבלה או זה ציון הקבלה ומה ציון הבגרות. אז אקסל עוזר לי עם העניין הזה על ידי זה שהוא מאפשר לי להקפיא חלונית. אני הולך פה לתצוגה ופה בתוך חלון יש לי את האפשרויות של הקפאת חלונית, ודבר ראשון, הקפה שורה עליונה, זה מה שבדרך כלל אתם רואים שיש לי פה קו שחור כזה, וכמה שאני יורד למטה עדיין הכותרות מופיעות. בואו נוותר רגע את ההקפאה, ובאותה מידה אני יכול גם להקפיא עמודה ראשונה, הקפא עמודה ראשונה, ואז כשאני אלך שמאלה אז עדיין אני רואה את השם שעליו אני מדבר. זהו להתחלת הקפאת חלונית.